כפר ורדים בן 10 שנים. עושים חזרות אחרונות לחגיגות העשור אשר יתקיימו הערב. הילדים, מרביתם כבר נולדו בכפר, הם כוכבי ההופעה הערב. מי היה מאמין בחיינו שנזכה להגשימו חלום. לפני 10 שנים יצקו כאן את הגגות הראשונים, אנשים אשר חיפשו מקום להקים בו בית, מקום אשר בו יוכלו לעבוד, להשפיע וליהנות מאיכות חיים טובה. אבי רעיון הכפר והתורם העיקרי להקמתו היה סטף ורטהיימר, מייסד ויושב ראש מועצת המנהלים של ישקר. אנחנו פשוט קוראים לאנשים, בואו הנה, תבדקו לבד. אנחנו לא רוצים לספר לכם שום סיפורים, תבדקו. נדמה לנו שיש לנו אחת מהפתרונות, ואנחנו גם לא אומרים זה הפתרון היחידי, אולי יש עוד פתרונות. אבל בואו תחפשו ביחד איתנו אם יש עוד פתרונות, ואם אז תעשו את זה אולי בפינה אחרת של ישראל גם כן, גם זה טוב לנו. אנחנו מוכרים רעיון, לא עיר. התאהבנו במקום הזה. באנו, יצצנו, הפגענו ואנחנו פה. אני האמנתי, אני הלכתי אחרי זה כל הזמן, למרות שאמרו לנו, חבר'ה, זה לא נראה בכלל, ולא האמינו לנו, אפילו ההורים. לפני 10 שנים הבטיחה כאן המציאות רק חורשות והרבה רצון טוב. על המורדות הצפוניים של הר אשכר בגובה 600 מטר, בתוך החורש הטבעי סביב, קם כפר ורדים. הכפר מונה כיום כ-2,500 תושבים, הגרים ב-500 בתים. כבר במבט ראשון נראה המקום יוצא דופן, שילוב של בתי מגורים בנוף הטבעי, ערוגות פרחים המפוזרות לאורך כבישי הכפר, מגרשי משחקים לילדים, מבני ציבור ברמה אחרת, כמו בריכת שחייה מחוממת, ומרכז מסחרי לקניות ולבילוי. וכשאתה נכנס הנה, שטח, נוף יפה, גליל, צפון, כיף. זה המיוחד. לא עיר, לא קיבוץ ולא מושב, אבל משהו מאוד יפה מכל הצורות התיישבות האלה. מספיק גדול שאם אתה רוצה להיות לבד אתה לבד, מספיק קטן שאם אתה רוצה להיות ביחד אתה ביחד. לבוא לכפר ורדים שלנו זה היה להגיע למרכז הארץ. וכאן אני חושבת שזה פשוט מקום כיפי. איכות חיים, זה נוף, זה מזג אוויר טוב, זה חיי חברה, זה אנשים טובים. האנשים, בחלקם יורדים ישראלים אשר חזרו לארץ, אחרים כאלה אשר חיפשו משהו אחר. אנשים אשר רצו לקבוע בעצמם את סדר העדיפויות של חייהם. כבר אמרו את הכל פנינו, בשירים בצורות ונבעה. מי היה מאמין שלנגד עינינו נצמח בית על הגבעה. היום 10 שנים אחרי שהקמנו את כפר ורדים, אנחנו עומדים בו ליד בריכת השחייה, רואים המון ילדים. ויש אוכלוסייה שמדברת על הרחבה של כפר ורדים מ-2,500 ל-10,000, אבל לא נשכח שכל כפר ורדים חיה שיש על יד זה תפן עם מקומות עבודה לייצוא, ויש שם 50 מפעלים שעברו את גן התעשייה בהצלחה. וזה החזון האמיתי, איך לעשות מאיתנו מצליחים ולא בכיינים. גוש תפן מייצא בלמעלה $500 מיליארד בשנה. מפעל KP הוא אחד מסיפורי ההצלחה. חזרנו מארצות הברית, התחלנו מחדר של 25 מטר, שיורם עבד בעצמו, ואז אני הצטרפתי אליו, ולאט לאט עם היכולת, אנחנו היום מייצאים לקרוב ל-30 מדינות, ו-70% מהמחזור שלנו זה מחירות לייצוא, אז אני חושבת שזה מעיד בעד עצמו. אפשר להגיד באמת באופן הכי פשוט, אילולי כפר ורדים, כמעט בטוח או שלא היינו חוזרים למדינה או שלא היינו נשארים בה. וכפר ורדים עלה על הציפיות שלנו. כישראלים היינו מאוד ציניקנים לגבי הסיכוי של המקום, ולכן גם באנו עם אולי רמת ציפיות די נמוכה, ולא העזנו לחלום שזה יהיה כל כך טוב. זה עבר את הציפיות. המחשבה הייתה לא לעשות בתים, ואז לחפש איפה יעבדו החבר'ה, או לעשות עבודה, ואז לראות איפה יגורו, אלא לבנות ביחד את החיבור בין איפה גרים, איפה מתחנכים, מחברים את זה עם פרנסה חכמה, ובעצם מכינים את החיבור בין פרנסה לבתים, אבל בזווית שתכין את הילדים ואת האנשים הצעירים ל-2000, 2050 והלאה, ולא על תעשיות ואווירה מיושנת.
משה שרון, עובד ישקר ותושב כפר ורדים, מדריך קבוצה מחול באחד המפעלים בתפן. אני חושב שהדבר החשוב לפחות לי היה להגיע למקום או להקים מקום שבו אנחנו נחליט על סדר העדיפויות שלנו בתוך היישוב. לא כוחות פוליטיים ולא זרמים מבחוץ ולא המצב הרוח של המדינה, אלא האנשים שגרים ביישוב שיחליטו מה הם רוצים בסדר העדיפויות שלהם. זה לא בדיוק כפר, זה כפר עירוני עם מעורבות שחיים בו באופן מאוד מסודר ושומרים בעיקר על איכות. האיכות היה להיות מקום שהוא לא פחות חכם ונקי מאשר יפן. אם זה טוב פה, אז אולי זה גם טוב פה. והמילה איכות היא הולכת גם האם מדברים בנימוס במכולת, היא הולכת האם נעים לבוא, האם הבית ספר הוא טוב והאמא מאמינה בו. כי אין דבר יותר קריטי מאשר האמא שמחנכת ורוצה שהילדים שלה יהיו במקום הכי טוב שהיא חושבת שנכון להם. דגש מיוחד מושם על החינוך בכפר, משאבים רבים מוקדשים לו. הלימוד הוא ברמה גבוהה ביותר, תוך שיתוף מרבי של ההורים. בית הספר הינו בית ספר כפרי, השם דגש על לימודי הטבע והסביבה ועל שילוב נכון בין התעשייה והחינוך. תוכנית לימודים ייחודית של חינוך סביבתי משלבת לימוד עיוני עם טיולים רבים בסביבה. ואני נהנית מזה שהילד שלי מאתר שמות של פרחים ויודע ציפורים ואוהב את מה שהוא חי סביבו. היסטוריה ומתמטיקה אפשר ללמוד פה, באותה מידה בתל אביב, את כל המקצועות שאתה רק רוצה. כל מה שמסביב, כאן הוא שונה לחלוטין. מי שמצליח אולי יותר מכולם להביא את ילדי הכפר אל הטבע הוא נורמן גולדברג. כבר שנים הוא בונה את השביל שלו על גבעה ליד הכפר. All important that children have some connection with nature, to know the forest, to be in the forest with your father. It's a wonderful memory. All the little things we do together. It's bonding to the land. Some children come here sometimes and help, and they get something very valuable. It's a sharp memory all their life where they built some steps or something. Very rich. הכפר הזה הוא בן 10. יש בו הרבה... זה בכל זאת, זה מקום מיוחד, זה לא... אתה יודע, תחמרו את זה לפניי וכל זה. מה שאנחנו ניסינו פה זה להראות מצד אחד תמונת מצב, הבית, דברים נחמדים שקורים פה. יש פה המון ילדים, יש פה המון מין נעורים פורצים כאלה, שזה דבר יפה. לכל מקום אליו מפנים כאן מבט, רואים ילדים. במגרשי המשחקים, בבריכת השחייה, באולם המשחקים במרכז, בפינת החי, לרגע נדמה כאילו הכפר הזה נבנה כולו עבור הילדים. אני מקנדה הגעתי, אני למעשה תושב חוזר, הייתי כבר בקנדה מעל 24 שנים. אנחנו כבר שנה שלישית למעשה. בני הזוג אורן, יורדים אשר חזרו לארץ, עסוקים גם הם בהכנות לקראת ההופעה, הלילה. ובדיוק כמו לפני 10 שנים עדיין נראים כאן אנשים המהלכים בתוך החורשות ומחפשים מקום לבית החלומות שלהם. אנחנו מעוניינים שיהיה ויש עצים איפה שקצת לכיוון העלייה קצת גג שהוא למעשה כמו קתדרל קוראים לזה, שהוא גבוה באמצע. גם לאחר 10 שנים לא נעצרת הבנייה. שלדי השכונות החדשות של שלב ב' כבר נראים בשטח. יש היום 700 מגרשים ששווקו, 500 בתים, 200 בשלבי בנייה, ולהערכתי אין היום מגרשים לשווק, אבל יהיה ביקוש לכפר ורדים, כי זה באמת יישוב איכותי. אני חושב שזה הצליח מאוד. אני חושב שהצורה שבה אני יכול לבדוק את זה, זה בדבר הכי מעניין, שיותר ויותר אנשים רוצים לבוא. בזה שאנחנו כל פעם שפותחים עוד מגרשים חדשים, אז הם נחטפים, ובזה שלאט לאט מתיקים ואפילו עושים מודלים יותר טובים. המודל היה בכפר ורדים איפה לגור, המודל היה בגן בתפן איפה מקימים מפעלים, המודל היה איך להקים אוניברסיטה חדשה. זה אוניברסיטה
זה איפה שגרים, והפעם יגורו רק פה ל10 שנים, ואחר כך יצאו החוצה לאיזו גבעה אחרת ויבנו לעצמם כמו הכשרה, יבנו לעצמם את הקיבוץ, אבל הפעם זה קיבוץ קפיטליסטי לייצוא. ופה האנשים שעושים מפעלים קטנים ומתחילים כבר להצליח ולעשות ייצוא. כפר ורדים זה דוגמה. בכל חברה יש מובילים, יש כאלה שבהישגיהם הם נותנים דוגמה ומופת לאחרים. לא מצליחנים אלא מצוינים. המצוינות היא המשקפת, והמצוינות היא המפתח גם להצלחה. כל חלום גדול מתחיל מבלוק לבנה, והגבעה הזאת היא סמל לכל המדינה. כי בלי פוליטיקאים ובלי הרבה דברת, עקפנו את הקוצים ובאנו אל הברד. ים תלם, ים תלם, ים תלם, תלם. אם תרצו, יהיה יצוא. אם תתאמצו, יהיה יצוא. אז תפשילו שרוולים על חדר העבודה. אם תרצו מאוד מאוד, לא תהיה זו אגדה. וגם כשבפתח מציץ לו השלום, צריכים לצעוד קדימה להגשים את החלום. עכשיו אולי תורכם, אתם הילדים, צאו אל הגליל ובנו המון כפרי ורדים. ים תלם, ים תלם, ים תלם, טם טם. אם תרצו, יהיה יצוא. אם תתאמצו, יהיה יצוא. אז תפשילו שרוולים על חדר העבודה. אם תרצו מאוד מאוד, לא תהיה זו